היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה. זה לוק קשה להשגה, פשוט קשה להשיג את הלוק הזה. המשמעות של זה היא שהגדתי כזה את כל המוצרים שיש לי, שהם במהדורה מוגבלת, שקניתי אותם בחול, שקשה להזמין אותם לארץ, שהפסיקו לשלוח אותם לארץ, וכו וכו וכו. וניסיתי לעשות את הלוק שלי שיהיה הכי קשה לקנות וליצור לוק שלם. אני ממש בספק אם יש פה מישהי שיש לה את כל המוצרים האלה, ואם אין לכן, אז יהיה מאוד קשה להשיג את מה שחסר לכן. לא שאני חושבת שאתן צריכות לצאת ולקנות את כל מה שאני משתמשת בו, זה סתם כאילו בשביל הכיף, תכלס, אתם יודעות, צללית סגולה כזאת, צללית סגולה כזאת, בסוף הכל נראה אותו דבר. אז מה ש... הצית את ההשראה על הלוק הזה, זו הפלטה הזאת, הפסטל גות של קאט וון די, המהממת, שקיבלתי ממש היום בדואר, כבר שנתיים לא מעצרים אותה, ואיכשהו הצלחתי להשיג אותה. ממש שנייה לפני שאנחנו נכנסות למדריך, אני רוצה להגיד לכם תודה, תודה ענקית מקרב לב על התגובות ששארתן לי בסרטון שפרסמתי על למה עזבתי את יוטיוב לחודש. זה פשוט חיממת ליבי, תודה רבה, אני אוהבת כל אחת ואחת מכן, כל מי שמגיבה לי, כל מי שצופה, אני לא צריכה מיליונים של צופות, אני צריכה רק אתכן, ואני ממש צריכה ליצור בשבילכם תוכן, בשבילכם ובשבילי, וליצור בו איזושהי קהילה קטנה. אז תודה רבה על התגובות, ואני מקווה שגם הסרטון הזה תהנו. ואם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק, באיזה מוצרים השתמשתי, פשוט תמשיכו לצפות. אז אין לי ממש קונסילר שקשה להשיג אותו, ואני אשתמש פשוט בקונסילר הזה של קטריס, שאפשר להגיד שבלתי אפשרי להשיג אותו אם את טיפה שחומה, שזה כאילו הדבר שאני הכי שונאת בו. יש לו רק איזה 4 או 5 גוונים, כולם מאוד מאוד בהירים, אז אני אשתמש בקונסילר הזה שאני מאוד אוהבת, חוץ מכל הדברים שאמרתי, ואני אשתמש בפודרה של קאט וון די, הטרנסלוסנט, שאני מאוד אוהבת אותה, מאוד קשה להשיג קאט וון די לארץ, אז ייי. אני מראש כבר הולכת לשים קצת מה... פודרה על המכסה, כדי שכשאני מגיעה ללטשטש מתחת לעיניים, אני אוכל ישר לעשות את זה. יש לו אחלה גוון בשבילי, הוא מאוד צהבהב כזה. יחסית לקולור פופ, הכיסוי שלו נמוך יותר, אבל זה נותן גימור טבעי יותר. משהו כזה. אני משתמשת במברשת של Real Techniques, איך קוראים לה? Sculpting Brush. היא ממש טובה לטשטוש קונסילר, היא מאוד חוסה. יש לי סרטון שלם על מברשות, אם מעניין אתכן, אני אקשר אותו בתיבת המידע. וכרגיל אני הולכת לטשטש כל עין בנפרד וישר לקבע כדי שהקונסילר לא יקרוס לי לתוך הקמטים. אני אשתמש בעוד מוצר קרם אחד לפני שאני אעבור לאבקות. ואני הולכת להשתמש בקונטור סטיק של ריאנה. פנטי, זאת חברה כמו קאט וון די, שנמכרת בספורה, ארצות הברית ועוד כל מיני מקומות. לא ישראל כמובן. קשה להשיג את זה לארץ. יש את האתר ביילי USA. את זה אגב חברה מהממת מחול שלחה לי במתנה, תודה רבה. אז יש אתר שנקרא ביילי USA, שהם מוכרים... כל מיני מוצרים שנמכרים, שלא נמכרים בארץ, והם שולחים אותם לארץ. ואין, לא צריך להתעסק עם המכס ועם כל מיני חברות שילוח, אבל זה כן במחיר גבוה יותר. אז שווה לקנות מהם רק כשיש מבצעים, וגם אין להם את כל המוצרים של המותגים שהם מוכרים. נגיד, מלא זמן רציתי את האודמים של ריאנה, והם עדיין לא הגיעו אליהם, אפילו שהם יצאו לפני חודשים רבים. אז זאת אופציה. את המוצר הספציפי הזה לדעתי יש שם. הוא עולה יותר ממה שהוא עולה בספורה חול, אבל לא צריך להתעסק עם חברת שלוח, כמו שאמרתי. אז זה שיקול. יש להם גם כל מיני דברים, נגיד, שאפשר להשיג באתרים אחרים, שכן שולחים לארץ, כמו קלט ביוטי, נגיד אנסטסיה בברלי הילס ודברים כאלה, לא הייתי קונה מהם. אבל דברים כמו פנטי וקאט וון די אולי כן שווה. תודה לך, ריאנה. אני שנייה אקבע עוד טיפה מסביב לפה, איפה שיש לי כמתי צחוק. וטיפה יעבור כבר על שאר הפנים, כי אני עוברת למוצרי אבקה.
עכשיו, 1 בלילה בערך שאני מצלמת את זה, איכשהו, יש לי תמיד מוזה לצלם מאוחר. אז אני תכף אוריד את זה גם ככה, אז תסלחו לי שאני לא הולכת לעשות את האיפור הכי עמיד והכי כזה מציאותי ליציאה. זה כאילו פשוט איפור יפה, שאם אין לך בעיית עמידות הוא כנראה יעבוד לך, וגם אני כן הולכת להשתמש בספרי מקווה. קיצר, לא יודעת מה אני מנסה להגיד. בסדר? אני גם לא יודעת מה אני עושה כבר בשלב זה. בואו נמשיך. לברונזר אני הולכת להשתמש במוצר הזה. זה ה... ברונזינג פאודר של סטילה. לא יודעת למה היה לי כזה קשה להגיד את זה. בגוון 0.1. אני חושבת שזה אולי היה מהדורה מוגבלת. אולי לא, אל תתפסו אותי. אבל סטילה לא שולחים לארץ. אז אפשר למצוא חלק מהמוצרים שלהם כזה בקלט ביוטי. חלק לא, בכל אופן זה הברונזר שלי שהכי קשה להשיג. כי הברונזר שלי של אלין נשבר. לפני זמן מה, לא משנה. ואני עכשיו מסתכלת ורואה שיש לו SPF 15. אז זה מגניב. כן, ככה הוא נראה. הוא די כתום, שלי אישית זה לא מפריע, אבל הוא יותר מתאים לי לקיץ. ואני משתמשת במברשת 3 של קרליין, שאני מאוד אוהבת לברונזר. ואני אחמם איתו את הפנים. אז אני בעצם עושה את זה מעל קו הקונטור. אם הקונטור פה אז אני מחממת מעל. במקומות גבוהים יותר, אני לא מדויקת מדי עם מה שאני עושה, כי זה אמור לתת מראה בריא ושזוף לאור. זו המטרה של ברונזר. המטרה שלו היא לא לחטב, למרות שבעצם זה שאני שמה פה את הצבע הזה, זה כאילו נותן איזושהי הפרדה מסוימת לאזורים שונים בפנים, וזה כן יוצר איזשהו חיתום, אבל זה לא גוון של צל. ובקיץ אני אוהבת מאוד לשים את הברונזר שלי על האף, כי אני חושבת שזה נותן מראה כזה כמעט של נשרפתי בשמש, כאילו בקטע חמוד. לא יודעת, וגם תמיד יש לי את הסימנים של המשקפיים, אז אני מנסה למנף את זה. לסומק, אני אשתמש בסומק של קיקו, שזה דאבל ת'רט, כי זה גם קיקו, שזאת חברה שלא שולחת לארץ וצריך חברת שילוח בשבילה. שזה מאוד מבאס, כי יש להם מלא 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 מוצרים, וכל מה שאני ניסיתי מהם פחות או יותר היה מעולה. וזה גם קולקציה שהיא כבר, שהיא מהדורה מוגבלת, וכבר אי אפשר להשיג אותה. זה מקולקציית ארקטיק הולידיי, וזה בגוון 0.1, כמו כל דבר שאני קונה, אני תמיד, בדרך כלל קונה את הכי בהיר מהכל. וזה נראה ככה, זה סומק אפוי, השתמשתי בו כבר בערוץ, אני עדיין חורשת עליו, אני חושבת שהוא מהמם, ויש לו איזשהו גלו כזה. היא פשוט שמה על התפוחי על החיים, וגם טיפה על האף, ועל הסנטר, וטיפונת על המצח, ממש עם השאריות של מה שנשאר. את הרוב ריכזתי בתפוחי על החיים. זה יופי השיער שלי, אה? וההיילייט שהכי קשה להשגה אצלי, זה גם הילייט של קיקו, זה במהדורה הקבועה שלהם, אז אפשר להשיג אותו אם אתן בחול וכאלה, את הסומק לדעתי אי אפשר להשיג כבר בכלל, אבל זה פשוט גלו פיוז'ן פאודר הילייטר בגוון 0.1, שוקינג, וגם אותו אני מאוד אוהבת, אני לא יודעת כמה תוכלו לראות שיש לו ממש כזה גומחה קטנה שיצרתי, אני משתמשת במברשת סטינג של ריל טקניקס. אני אנסה להזכיר מברשות. זה משהו שדיברתם איתי עליו כבר, ואני מנסה. זה כאילו הפרסקי ורוד איכשהו. אני מרגישה שבמצלמה זה נראה ממש שמפניה, אבל זה... יש לזה צבע ממש מיוחד בעיניי. אני מאוד אוהבת אותו. פנים מול פנים הוא מהמם. וכדי לקבע את כל הגודנס הזה, אני אשתמש בספרי המקבע של קאט וון די. פעם אי אפשר לשים יותר מדי ספרי מקבע. סתם זה שקר, אל תקשיבו לי. אוקיי, אנחנו מגיעות לקטע הכי כיפי, וזה העיניים. כפריימר לעיניים, אני הולכת להשתמש בצללית הזאת בסטיק של קיקו. זו צללית בגוון 28, היא לא מט. יש לה שימר כזה, שזה משהו שכשסוואצ'תי אותה בחנות לא ידעתי אותו. כאילו, לפני שמטשטשים אותה כזה, לא יודעים את זה. אבל אז כשאני מטשטשת, אז היא מתחילה להיות יותר ויותר מבריקה. הגענו לקטע הכי מרגש, וזו הפלטה הזאת.
זה הולך להיות סוג של רושם ראשוני. קיבלתי אותה ממש היום, אז לא יצא לי להשתמש בה עדיין. ככה היא נראית מבפנים. היא מהממת בעיניי. כל הגוונים פה הם מט. לא קשה להוציא ממנה פיגמנט. היא כן פיגמנטית, פשוט הם על טהרת הפסטל. כאילו הבסיס שלהם הוא לבנוון כזה, וזה לא צבע סופר בוהק. אז אני פשוט אתחיל עם הגוון מיהו. זה הגוון הוורוד, השלישי, משמאל. וזאת מברשת של BH Cosmetics שאי אפשר להשיג אותה כבר. זה לא היה בכוונה, מברשות לא תכננתי, אבל אם כבר. והפלטה הזאת, אני הולכת לשים את הגוון הזה פה בזווית הפנימית, בכפר. נראה לי שהמברשת הזאת לא הייתה נקייה אישית. אוי, הרסתי לעצמי את החיים עכשיו. תראו איזה כהה זה. טוב, בסדר. אז הפלטה הזאת היא פלטה שיצאה לדעתי ב-2016, אני רוצה להגיד. היא במהדורה מוגבלת. כן, היא כבר בת איזה שנתיים, כאילו קניתי אותה משומשת, כי לא מייצרים חדשות כאלה יותר, ודי צדתי אותה עד שמצאתי אותה, ועכשיו היא שלי. אבל כאילו אי אפשר כזה, עזבו את זה שקאט וון די לא שולחים לארץ וזה וזה, אי אפשר כזה פשוט להיכנס לחנות שכן מוכרים בה קאט וון די, ופשוט לקנות הפלטה הזאת. זו פלטה שהיא כבר, שהיא הייתה במהדורה מוגבלת, וכבר איזה שנתיים שלא מייצרים אותה. אז אני חושבת מכל הפריטים שאני הולכת להשתמש בהם היום, בלוק הזה, הפלטה, הסומק והסומק, ואולי האודם, זה הדברים שהכי קשה להשיג. אבל בארץ קשה להשיג מלא דברים, אז אל תדאגו. אני הולכת לקחת את הלבן ולטשטש את זה טיפה, ממש מתחת לגבה. יש לי איזשהו לוק ספציפי כזה בראש שבא לי ממש להוציא לפועל. טוב, קצת קשה לי לטשטש את זה, לדעתי המברשת הקודמת פשוט לא הייתה נקייה. אז הצבע יצא הרבה יותר כהה, ואני טיפה מתקשה, אבל זה בסדר. זה גם לא, זה לא הולכת להיות ביקורת על הפלטה, אני לא יכולה להשתמש פעם אחת בכמה גוונים ולגבש דעה, זה לא המהות שלי. אני הולכת לקחת את המברשת הזאת של אסנס, שאתן מכירות כבר. אני אקח את הגוון הזה, קלמנטיין, את הגוון הקטמטם, השני הזה. את זה אני הולכת לשים בחצי החיצוני של הכפר, של השקע, whatever. כפר, שקע, איך אתן אומרות? לי אין שם שקע כל כך. כן, יש לי כפל. הגוון הזה מתשטש הרבה יותר טוב, אבל שוב, לדעתי, זה פשוט עניין של מברשת נקייה. אני הולכת לקחת את אותו גוון, את קלמנטיין, ולשים אותו גם בזווית החיצונית. זה בינתיים, מתוך שני הגוונים, הגוון הפיגמנטי יותר. אני לוקחת מברשת שרק נראית מלוכלכת, היא פשוט מוכתמת. זאת מברשת eBay כזאתי. ואני הולכת לקחת את הגוון דופ, שזה הגוון האמצעי פה, הסגול, הכהה יותר, וזאת מברשת די דחוסה וקטנה, ואני הולכת לשים את זה ממש פה, בזווית הפנימית. אוקיי, הוא ממש פיגמנטי. אני לא כל כך סומכת על צהובים, אז עם האצבע אני הולכת לקחת את הגוון סטאר, כן? ולשים אותו במרכז. אוהו! אוקיי, הוא פיגמנטי רצח. אוקיי, וואו. איזה קול. ועם המברשת שלי, של הסגול, אני טיפונת את השטשת הפנים על הסגול. ממש טיפה, אני עדיין רוצה את ההפרדה הזאת של הצבעים. ועם המברשת של אסנס ובלי תוספת חומר, אני אטשטש אותו לתוך קלמנטיין. דאם! על מברשת שטוחה כזאת של אקו טולס, אני הולכת לקחת את הגוון דאגר, שזה הגוון האפור, ואני הולכת להשתמש בו על קו הריסים התחתון. אני טיפה גוררת אותו החוצה. ועם מברשת נקייה, זאת המברשת שקודם השתמשתי בה עם הצבע הלבן, אז אני לא מוסיפה עליה כלום, פשוט מטשטשת. אני לוקחת את המברשת שהשתמשתי בה עם הסגול בזווית הפנימית, ואני אקח את מיהו, את הגוון הוורוד יותר, ואני טיפה אעבור פה על הקצוות, רק בזווית החיצונית.
עכשיו, מאוד בזהירות, כי זאת מברשת גדולה, אני הולכת לקחת את קלמנטיין. אני עושה פה מין איקס כזה. אז אני שמה את זה ממש מתחת לזווית הפנימית. עם מברשת פלאפית כזה קצת קטנה, אני הולכת לקחת את סקל, את הגוון הלבן, ולשים אותו בזווית הפנימית. מה שהולך לקחת את כל הלוק הזה ולאחד אותו, זה אייליינר. אז אני הולכת להשתמש בטוש של קאט וון די. הייתי משתמשת בג'ל של אינגלוט, שגם אותו קשה להשיג פה באותה מידה. למרות שפעם היה אינגלוט פה, אבל בא לי טוש, אין לי כוח להתעסק עכשיו עם מברשות, תסלחו לי. ואני הולכת לעשות איזושהי מיני כנף. מיני. כן, משהו כזה, יחסית דק. יש לי מדריך על ליינר לאפפיים מכוסים, אז אם מעניין אתכן, אני אשים פה איפשהו קישור. משהו קצת חסר לי בקו הריסים התחתון, אז אני הולכת לקחת את דופ, הגוון הסגול הכהה יותר, וטיפה לעשן פה בזווית החיצונית. יש לי עומק פה בזווית הפנימית, אז הרגשתי צורך טיפה לאזן את זה. יותר טוב. לאודם, אני הולכת להשתמש באודם הזה של ליים קריים, בגוון איירבורן יוניקורן. חוץ מזה של ליים קריים, כאילו הם שולחים לארץ, אבל... הם הפסיקו לייצר את הליין הזה של שפתונים מוצקים וכאילו אודם כזה, שזה לא שפתון נוזלי. אני לא יודעת למה, אבל הם מפסיקים, ואת הגוון הזה כבר אי אפשר להשיג באתר שלהם, אז אולי אפשר להשיג בכל מיני אתרים אחרים שמוכרים ליין קריים או משהו כזה, אבל זה לאט לאט הולך לי והופך להיות בלתי אפשרי להשגה. האמת ששכחתי מוצר, יש לי את הליינר זהב הזה של קיקו, ואני כאילו גם לא לחלוטין ידעתי איך אני אשלב אותו, אבל בא לי קצת לשים אותו בזווית הפנימית, בואו ננסה. זה גם מקולקציית הסתיו הקודם של קיקו, כלומר די קשה, סלש בלתי אפשרי להשיג את זה בשלב זה. וואי, אתן מכירות את זה שכאילו אתן עושות איזה משהו קטנטן ופתאום הכל מתחבר איכשהו? אני לא יודעת למה, אבל אני אפילו לא יודעת אם רואים את זה במצלמה, אבל כאילו הטיפת כזה בהירות בזווית הפנימית איכשהו תמיד נותנת לי חיים, אני לא יודעת. בכל אופן, זה הלוק הסופי. ברגע שקניתי את הפלטה הזאת, ידעתי שיהיה לי קצת בעייתי להשתמש בה בערוץ, כי זה כאילו פלטה שאי אפשר להשיג אותה יותר, אני בקושי הצלחתי להשיג אותה. כאילו לפעמים אנחנו קונות טיפור, ואז פתאום אי אפשר להשיג אותו, אבל תכלס, מה זה סומק, כאילו הפרסקים, מה זה צלליץ גלגלה? אפשר לשחזר את זה, זה פשוט הצחיק אותי לחשוב שכזה, אם מישהי תרצה לעשות את הלוק הזה, אי אפשר ללקט את הדברים האלה, אי אפשר לקנות אותם עכשיו. אז אני מקווה שאני לא אורה לעצמי ברגל כזה עם הסרטון הכי מעצבן בעולם, אבל אני חושבת שזה קונספט נחמד, ותגידו לי בתגובות מה דעתכן, אם יש לכן את אחד או יותר מהפריטים האלה, מה חשבתן על הלוק, מה חשבתן על הפלטה. אני חושבת שזה די כזה קיצי וקול, ו... מאוד נהניתי מהפלטה, מאוד נהניתי מכל המוצרים שבחרתי, אני אוהבת את כל האיפור שלי, זה שאפשר לצאת ולקנות עכשיו בחנות, וזה שכבר אי אפשר. איפור זה משמח, זה נשטף, אני עכשיו הולכת לשטוף את זה במקלחת, אז זה לא ביג דיל, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא.